שלום וברכה, אנחנו נמצאים בלימוד בספר בראשית, פרק י"ט, הנושא הכללי של הפרק זה הפיכת סדום ועמורה. את הפרק הזה נחלק לשלושה חלקים, הסרטון הראשון יעסוק בפסוקים א' עד י"א, הנושא הוא חטאן של אנשי סדום, בואו נתחיל. ויבואו שני המלאכים סדומה בערב, ולוט יושב בשער סדום. אז ויבואו שני המלאכים, אנחנו מדברים כרגע על המלאכים שממשיכים מדרכם מהפרק הקודם שהם הגיעו לאברהם. הם באו לבשר לו על זה שהולך להיוולד יצחק. אז היו שם כמה מלאכים שהגיעו לבקר את אברהם, אז הם היו שלושה, שניים מתוכם ממשיכים להגיע לסדום. חז"ל מתייחסים ללמה שניים ומה קרה לשלישי, פחות העניין שלנו, אז בואו נתקדם. אז הם מגיעים לסדום, סדומה, לסדום, והם מגיעים בערב, לוט יושב בשער סדום. מה זה שער סדום? שער זה המקום שבו יושבים אנשים חשובים, והם שופטים את העיר. שער זה לא כמו היום, שער, שזה בסך הכל מקום שנכנסים ויוצאים ממנו, שגם זה מקום מרכזי, אבל בזמנם לשער היה איזושהי רחבה גדולה, והרחבה הזאת הייתה מקום שאנשים היו מתאספים, והיה בשווקים וכל מיני דברים בסגנון, ושם יושב לוט, ולוט היה בן אדם חשוב ששופט שם. ויר לוט, ויקום לקראתם, וישתחו אפיים ארצה, הוא רואה אותם, ומזה כנראה אנשים מאוד חשובים, או שכמו אברהם הוא מאוד אוהב אורחים, והוא משתחווה ברגע שהוא מגיע אליהם, אפיים ארצה, כלומר על הפנים. ויאמר, הננה אדוני, בואו נא, רבותיי, סורו נא אל בית עבדכם ולינו ורחצו והשכמתם והלכתם לדרככם, ואמרו לא, כי ברחוב נלין. אז הוא אומר למלאכים, בואו, רבותיי, כן, תעברו נא, תגיעו נא, בבקשה, סורו נא, זה תבואו הצידה איתי אל בית עבדכם, לבית של העבד שלכם שלי, ולינו, תשנו ורחצו רגליכם, ותרחצו את הרגליים שלכם. יש פה איזשהו עיוות של הסדר של הדברים. כן, בדרך כלל בן אדם קודם כל רוחץ רגליים, אחר כך הוא הולך לישון, ולא להפך. כאן חז"ל מתייחסים לזה ואומרים שיש איזשהו, שהשינוי של הסדר קורה בגלל שלוט לא רוצה שידעו שאנשים הגיעו אליו, לכן הוא רוחץ להם את הרגליים אחרי שהם הולכים לישון, והשכמתם, תקומו, והלכתם לדרככם, ואז תלכו בדרך ואמרו, לא, אנחנו נלין ברחוב, אנחנו נלך לישון ברחוב. נלין, שמופיע פה פעמיים בפסוק, זה, או נלין ולינו, זה מלשון בית מלון, מקום שהולכים לישון. ויפצר בה מאוד, הוא מאוד מתחנן, ויסורו אליו, הם בסופו של דבר מסכימים, מגיעים אליו, ויבואו אל ביתו, ויעס להם משתה, ומצות עפה, ויוכלו. כן, אז הוא עושה להם משתה, הוא נותן להם לאכול, והוא מכין מצות והם אוכלים. מצות, אנחנו רואים מצד אחד שיש כאן איזושהי ממש חזרתיות על הכנסת האורחים של אברהם. מצד שני, אברהם מכין להם לחם, מכין להם עוגות, בשר, זה, והוא מכין להם מצות. אז יש מי שאומר שהיה פסח, למרות שזה קצת מוזר, בגלל ש... פסח זה דבר שיקרה הרבה יותר מאוחר, אבל יש מי שאומר שאנחנו אומרים על רמת הכנסת אורחים נמוכה יותר, או אולי פחד, מצות, אנחנו יודעים אפשר להכין אותה מאוד מהר, לוט לא משאיר כמויות הגדולות של אוכל מוכנים בגלל שאין אורחים שמגיעים בסדום, יכול להיות שיש כאן איזושהי סוג של הוכחה שלגבי מה החטא של אנשי סדום בדרך כלל, נראה עוד רגע עוד כמה דברים. טרם ישכבו, הם עוד לא הלכו לישון. זאת אומרת, הם בקושי הספיקו ללכת, להגיע ללוט, ואנשי העיר, אנשי סדום, נסבו על הבית, מנער ועד זקן. קודם כל, מה זה אנשי העיר, אנשי סדום? זה נראה שזה חזרתיות מיותרת. אז אנשי העיר, הכוונה היא האנשים שנמצאים פה, שהם אנשי סדום, ולפני כן ראינו שאנשי סדום הם אנשים רעים וחטאים מאוד להשם מאוד, שלא בפרק הקודם, אז יש לנו כאן אנשי סדום, שאנשי העיר מתוארים כאנשי סדום. אז הם נסבו על הבית, הם הקיפו את הבית מנער ועד זקן. כלומר, כולם, מהכי צעיר עד הכי זקן, כל העם מקצה. כלומר, לא היה אף אחד שניסה
למנוע את המעשה שעכשיו אנחנו נראה. ויקראו אל לוט ויאמרו לו, היה אנשים אשר באו אליך הלילה, הוציאם אלינו ונדעה אותם. אז הם אומרים, לוט, איפה האנשים, היה האנשים שהגיעו אליך הלילה, יש לנו מודיעין שיש אצלך אורחים, איפה הם? בוא תוציא אותם אלינו, אנחנו רוצים לדעה אותם. רש"י מסביר, מה זה נדעה אותם? אנחנו רוצים לאנוס אותם. ויצא עליהם לוט הפתחה, והדלת סגר אחריו. לוט יוצא לפתח וסוגר מיד את הדלת, כדי שלא יוכלו להיכנס אחריו, ויאמר, אל נא אחי תרעו, בבקשה, אחים שלי, אל תעשו את הרעה הזאת של לפגוע בהם. הנה, אני יכול להציע לכם אלטרנטיבה. הננה לי שתי בנות אשר לא ידעו איש. יש לי שתי בנות שהן בתולות. הוציאנה את הן עליכם, אני יוציא אותם אליכם, ועשו להם כתוב ביניכם. תעשו להם, אתם רוצים לאנוס, כן, לפי רש"י, את האנשים שהגיעו אליי הביתה? אל תעשו דבר כזה. הנה, בוא, במקום, אני אביא לכם את הבנות שלי. כן, יש פה איזשהו מוסריות מעוותת. עשו להם כתוב ביניכם, תעשו להם מה שאתם רוצים. רק לאנשים האלה, אל תעשו דבר, כי על כן באו בצל קורתי. אבל האנשים האלה, הם נכנסו מתחת לגג שלי, כן, צל קורתי, מתחת לגג שלי, הם נכנסו לשם כדי שאני אגן עליהם. בבקשה, אל תעשו להם כלום. אז עוד פעם, יש פה איזשהו פן מוסרי מסוים, כן? רק שהוא מעוות. הוא אומר, אני לא יכול כרגע לפגוע באנשים שנכנסו אליי כדי שאני אגן עליהם. אז במקום זה, תיקחו את הבנות שלי. אני רק במאמר מוסגר נאמר שלפעמים גם אנחנו עושים דברים כאלה, כן? זאת אומרת, אומנם לא בצורה כל כך חדה ונוראית כמו שמתוארת כאן, אבל לפעמים יש לנו כל מיני אנשים שאנחנו אנחנו נפגע במשפחה שלנו בשביל איזה שהם ערכים אחרים או איזה שהם דברים אחרים, וכדאי, כאן יש כאן איזושהי מראה שכדאי לאנשים לקחת אותם בחשבון, שזה לא דבר טוב לעשות, כן? כאן זה ממש ברור שלא נותנים את הבנות שלנו בשביל להגן על אנשים שאנחנו הכרנו רק אתמול. אז גם אנחנו, לא בהכרח אנחנו צריכים את כל הזמן שלנו, לדוגמה, לעשות בשביל אנשים אחרים, כשיש לנו את המשפחה שלנו שמחכה, כן, הילדים שלנו שמחכים שיתייחסו אליהם. הלאה. ואמרו, גש הלאה, כן, תתרחק מפה. ואמרו, האחד בא לגור וישפוט שפוט, אתה נראה לך מהם. כן, אתה הגעת מבחוץ, אתה בסך הכל אורח, ופתאום התחלת להכניס לנו כאן כל מיני ערכים אחרים, אתה מתחיל להתלהב עלינו, אתה שופט אותנו, עכשיו בגללם אנחנו נראה לך, אנחנו נפגע בך. ויפצרו באיש לוט מאוד, ויגשו לשבור הדלת. אז הם מתחננים מאוד אצל לוט, והם הולכים לשבור את הדלת, וישלחו אנשים את ידם ויביאו את לוט אליהם הביתה, ואת הדלת סגרו. אז הם מוצאים החוצה את היד, המלאכים שנמצאים בפנים, מוצאים החוצה את היד, תופסים בלוט, מכניסים אותו פנימה, סוגרים את הדלת, ואת האנשים אשר פתח הבית היכו בסנוורים, כל האנשים שהיו בחוץ, אז הם עברו אותם, גרמו להם להיות עיוורים, מקטון ועד גדול, כן? מהכי קטן שיש שם עד הכי גדול, והילאו למצוא פתח, והם לא הצליחו למצוא את הפתח, אז באופן כללי אנחנו רואים כאן חטא גדול של אנשי סדום, אנשי סדום, רק נקודה אחרונה, רש"י אמרנו כבר שאומר שהחטא של אנשי סדום היה חטא של שהם רצו לאנוס את המלאכים. הרמב"ן אומר שהחטא היה טיפה שונה. החטא היה חטא שהם לא רצו שאף אחד אחר יגיע למקום שלהם. הם יודעים שהמקום שלהם היה מקום מאוד מאוד פורה. הם פחדו שאנשים אחרים יתחילו להגיע לאותו מקום, והם לא רצו לחלוק את העושר הרב שהיה להם. אז איך לוט עצמו כן הגיע? הרמב"ן מתייחס לזה ועונה שלוט היה בן אדם חשוב, עם כסף, היה מכובד, אז פחות הפריע להם שהוא יגיע. יותר הפריע להם שיגיעו אנשים שהם ממעמד פחות יותר, ואז הם בעצם ייקחו את הדברים שיש להם, ובמקום, ואחרים, לא, ויקחו את זה במקומם,
ואז הם כאילו יפסידו, עד כאן להיום.